בשבילי זה שליחות להעביר את התכנים של עולם התכנון הפיננסי, וגם לעצמאים, גם למשפחות, זה Game Changer. אנחנו פה באמת לדבר על כל הנושאים האלה של יציבות וביטחון ותכנון התזרים. זה ממש מושגים שאנחנו נפגוש היום ב-35 דקות הבאות שיש לנו ביחד. אני מלווה עצמאים כבר 21 שנה, ומשהו שראיתי עוד יותר ועוד יותר במיוחד בשנים האחרונות שחוזר על עצמו, זה אנשים סופר סופר מוכשרים, סופר מחויבים, נותנים שירותים מעולים והלקוחות יכולים להיות מרוצים, אבל בסוף החודש, בסוף, אין שקט. ויכול להיות שיש רווח, יכול להיות שיש הכנסה מכובדת אפילו, אבל אין יציבות. ובעיקר אין תחושה של שליטה. אחד עצמאים, הוא סיפר לי בפגישה הראשונה שלנו, וזה כל כך נגע בי, שרשמתי לי את זה, ואני מביא את זה בהרצאה הזאת, כי אני חושב שזה משהו שכל עצמאית ועצמאי יכולים להזדהות איתו, והוא אמר לי, אופיר, אני לא מבין, אני עובד אולי 10 שעות ביום, יש עבודה, ועדיין אני לא מצליח להתרומם, אני לא יודע כמה אני מרוויח, אני לא יודע מה אני יכול להרשות לעצמי, ואני מתבייש בזה. ואני מרגיש שאני לא מסודר כלכלית, כאילו אני לא באמת מבוגר אחראי. השלוש נקודות האלה זה משהו שהרגשתי את הכאב שלו. והעניין איתו זה שהוא לא חכם, או שהוא לא משקיע. פשוט באמת אף אחד, אף פעם לא ישב איתו ואמר לו את האמת, שאם אתה לא לומד לנהל את הכסף שלך, אז הוא ינהל אותך. זה פשוט עובד ככה תמיד, ובשביל זה אנחנו פה היום, בשביל זה אני פה היום, ואיפשהו בשביל זה גם אתן פה היום, אם ידעתם או לא ידעתם לשים לזה את הכותרת הזאת. היו לי כל מיני כובעים לאורך השנים, אני מתכנן פיננסי, CFP, אני עובד עם עצמאים, זו ההתמחות שלי, כי אני בעצמי עצמאי מגיל 21, אני היום בן 43, ואני מלווה גם עצמאים וגם תאים משפחתיים. אני מזמין אתכם לעקוב אחריי בפייסבוק, אני גם מעלה תוכן מעניין, ובכלל אוהב להיות בקשר, ושואלים אותי דברים ולספר. אז זהו, וכאן אנחנו באמת מדברים על העולם של התכנון הפיננסי, מהכובע שלנו כעצמאיות.